עם הפרספקטיבה הגדולה, והוא יבין גם מה תפקידו בכוח, אז מה התכלית שלי בחיים, אז מה משמעות החיים, מה משמעות העולם, יש לי בחירה, אין לי בחירה, מישהו יבין את זה, זה כמו כאילו אם תראה את המפה, אם תראה את התמונה מלא שלו, אוקיי, זה אלוהים, זה מה שהוא רוצה, זה אני, זה מה שאני רוצה, אני יכול לעשות דברים מסוימים, יש דברים שאני יכול, יש דברים שאני לא יכול, אם תבין את כל ההקשרים, אז אתה גם תחווה את זה בצורה אחרת, תחווה את זה איך שאני אמרתי, שאתה גם מצד אחד תהיה פה במשחק הרגיל, אני רוצה ולא רוצה, אבל גם מצד שני אתה תחווה יחדות, שזה לא משנה לך. הדוגמה שלנו, נגיד, עבדת על עצמך, וכל זה אתה אומר, או שאני אעשה או שאני לא אעשה, נכון? במה? מה שאמרת לפני מקודם, שאתה... התשובה על החיים. התשובה על החיים שלך, שעשית אתר... אני דרך אגב לא ממש דוגמה, כי הדבר היחיד שאתה רואה בי זה מה שאני עושה, אתה לא רואה את מה שאני מרגיש. אין לך שום דרך לדעת מה, אני אומר בתיאוריה, כמודל. אתה אמרת שאני עושה ככה ככה וככה, כמו שאני לא אעשה, נכון? משהו כזה. אבל בכל זאת, העשייה כן מתגברת על האי-עשייה. אצלך, בחיצוני, מה אמרתי עכשיו? בחיצוני זה נכון, תקשיב. הכוס הזאת שונה מהיד הזאת. אבל יש ספר, יש אתר. בפועל היא שונה, מה? יש ספר, יש אתר. תקשיב, תקשיב. יש פה שתי פרספקטיבות ששתיהן קיימות בו זמנית. פרספקטיבה אחת זה הפרספקטיבה של הנפרדות, זה טוב, זה רע, זה ימין, זה שמאל, זה לפני, זה אחרי, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, אני רוצה שילד שלי יחיה ואני לא רוצה שהוא ימות, בסדר? זה פרספקטיבה אחת, שהיא מאוד חזקה, כולם חווים אותה פה בצורה מאוד קטלנית. אבל, אני מגלה לך, לכם, שיש עוד פרספקטיבה נוספת, שבה, ששם אף אחד לא נמצא פה בחדר, בסדר? אין חדר, אין אנשים, אין זמן, אין מקום, אין כלום. אין כלום בכלל. לא שייך לפחד כי לא קיים שום דבר. לא שייך לפחד, לא שייך לרצות, לא שייך להגיד ימין ושמאל. אפילו לא שייך להגיד פה ושם. אין פה ושם. שניהם לא קיימים. שניהם אחד, בסדר? ושניהם קיימים בו זמנית. אני יודע שקשה להבין את זה, אבל אני מסביר שיש גם דבר כזה. ואם בן אדם מתבונן בזה, אז הוא חווה את זה. אם אתה שואל את עצמך מה האמת, למה אני רוצה נגיד את מה שאני רוצה, אם עכשיו, נגיד, את מפחדת של איפה, נגיד, פתרים אותך, ואת מה נשארה? אתה יודע מה בואי אתן לך? דוגמה. מה יצא קונקרטי? לא, אני יכולה לסכרת, אוקיי, אני לוקחת את זה. עכשיו, אני פוחדת שיקרה לי סיבוכים לסכרת. עכשיו אני יכולה להגיד, זה לא כל כך משנה, אני... אבל אם אני אכחיש את זה, אז אני גם לא אתקל בסכרת, ואז באמת יכול להיות סיבוכים. בואו נבקש, מה האמת? שאני כן עושה לך. אבל הוא אומר שלא צריך, אני פוחדת מהסיבוכים, אז הוא אומר לי שלא צריך לפחד. הוא אומר שגם צריך לפחד. הוא אומר את שניהם, הוא לא אומר משהו אחד. אז זה כמו שאת צריכה לטפל, אבל בו זמנית, גם לא לפחד אם יקרה משהו. איך? איך? את מנסה איך לא לפחד. מאוד פשוט, על ידי שתהיה אמיתית. בואי נעשה פשוט, אוקיי? את לא רוצה, את מפריע לך שאת חולת סכרת? כן? אמר, מה מטריד אותך? ממה את מפחדת? תני לי משהו שאת מפחדת, ממה את מפחדת? אני פוחדת מהסיבוכים שלך. כן, למה? למה? כי יש כל מיני דברים פה. מה, ממה, ממה את מפחדת? מה? מה? ממה את מפחדת? שמה יקרה? עיוורת. ואז תהיה עיוורת, ו? כן. ו? זה מאוד מטריד אותי. רגע, שנייה. את יודעת שגם עכשיו את עיוורת? אני אסביר לך למה. קחי לדוגמה אנשופים, הם יכולים, הטלפים, הם יכולים לראות בלילה, נכון? את רואה בלילה? לא. לא, אז הוא אומר שמפרספקטיבה מסוימת את עיוורת. קחי נגיד כלב, הכלב מריח, נכון? את יש לך את החוש ריח שלו? לא, אז את עיוורת. גם עכשיו היכולות שלך מוגבלות. תהיה לך יכולת אחת פחות. את יכולה לעוף באוויר? לא, אז את מוגבלת. ציפור מפחדת לאבד את הכנפיים? אבל אחר לא אכלתי לעוף, אז זה לא יהיה חסר לי. אז לא, השאלה היא, האם זה באמת רע להיות עיוור? בטח, בטח, את יודעת מה עיוור, בן אדם עיוור, שנולד עיוור, מה הוא רוצה יותר מכל? מה הוא רוצה יותר מכל? לא נכון. מה? תבדקי. הוא רוצה שיהיה, מה שאת רוצה? אהבה, כל הבולשיט הזה. תעשי סקר, תלכי לבן עיוור, שנולד עיוור, מה אתה רוצה? אגיד לך, לא רוצה לראות. לא אחלה, אני מחפה את זה. כן, אבל מה שזה אומר שזה לא כל כך רע להיות עיוור, אני מסביר לך. מה זה אומר? אבל... זה רע לך שאת לא יכולה לעוף באוויר כמו ציפור. זה רע לך שאת לא יכולה לצלול מתחת למים בלי לשאול מודע. זה היה רע אם יכלתי לרוץ. כן, אני מנסה לי... לא, אבל היא מפחדת. היא כאילו אומרת, אם אני אעבר את זה, אין אפשרות לחיות ככה. תחשבי שיש לך 5 חושים, עכשיו יש לך 4. יש אפשרות. מה קרה? יש 1,000 חושים. היא רואה לי לעבוד חיים בהרבה. היא לא רוצה את זה, היא מפחדת בי. תהיו מזה.
בן אדם שפיגוע נקרתה לו הרגל. את בגלל הרגל, תקשיבי, תקשיבי. אבל צולע או על כיסא... את יודעת כמה אנשים שנהיו נכים עלתה להם איכות חיים? את רוצה שאני אראה? תלכי למקומות של אנשים נכים, והם ספרו לך כמה החיים שלהם השתפרו. לא מיד אחרי שבוע, אגיד לך אחרי שנה, פתאום התחלתי להתייחס לחיים אחרת, התחלתי להעריך אותם, החיים שלי השתפרו, יש לי יותר זמן לזה, יותר זמן לזה. יש לכל דבר חיובי ושלילי. תביני, יש בעולם, יש לך עכשיו נגיד 5 חושים, בסדר? עכשיו, בפועל, לך יש 5, אבל יש 10,000 חושים. יש חוש, הדולפינים, הוא יכול לראות מה יש מאחורי קיר. הוא יכול לראות מה יש מאחורי קיר, בלי עיניים. הוא רואה מה יש מתחת לחול, הוא שולח קרן ורואה מה יש מאחורי קיר בלי. לך יש את החוש הזה? לא, אם עכשיו שמים אותך ליד הדולפין, אז את עיוורת לידו. הוא מפריע לך? אז לך יש יכולות מסוימות, ולא יש יכולות אחרות. אם עכשיו נגיד יורידו לך יכולת, אז יהיה לך פחות יכולת. אז יכול להיות שיתפתח בתוך יכולת אחרת, כמו נגיד שורים שעיוורים, שומעים יותר. בסדר, זה לא, זה לא שינוי מהותי, זה לא שינוי מהותי, זה רק עניין של הרגל. כמו עבר דירה, עכשיו במקום לגור פה, מה אתה מתייחס מהותי? מה בשבילך הוא... זה לא משנה, זה משנה, אז יש לך פחות יכולת. אז במקום למות בגיל 100, תמות בגיל 80. במקום למות בגיל 20. בדחלס. לא יודע אם זה עדיף או לא, תביני, תביני. פעם, תקשיבי, בן אדם שמת בגיל 20, אומרים מת צעיר, נכון? פעם, אם בן אדם היה מת בגיל 20, היו אומרים מת בגיל מבוגר. ואתה בגיל 20, נגיד אומרים מת בחצי ימיו. עכשיו בן אדם ימות בגיל 100, נגיד, תראה איך הוא יאריך ימים, נכון? בעוד 300 שנה, שבן אדם ימות בגיל 100, יגידו מת צעיר. אז רגע, אז למות בגיל 100 זה טוב או לא טוב? זה סתם, זה איך שאתה מתייחס לזה, זה לא באמת טוב או רע. תלוי בנסיבות. זה הכל איכות החיים. סובייקטיבי. איכות החיים שלך. איכות החיים שלך היא תלויה. איכות החיים שלך. אני אסביר לך משהו. קודם כל זה נכון, אבל... לא רע, בוא תגיע לזה, ואף אחד ראי, איזה פיגוע. זה לא בעיה, אני אביא אותך לזה, את רוצה שאני אביא אותך לזה. זה דבר רע. זה דבר קטן אפשרי, אני אביא אותך לשם. נו, קחי דבר אחד, את רוצה שנמשיך איתך שאת מפחדת? שאת לוקחת, שאת... מה הרגע של לקחת הכל בקליל? הלוואי, שזה אנחנו פה, אני לא רואה דברים... את אומרת את זה כאילו שזה נשמע רע, שהוא אומר את זה שזה לא נשמע רע, אני יודע, כי... תקשיבי, תקשיבי, אם יש לך סבלנות, אנחנו נביא אותך לאיפה שאת רוצה. נביא אותך, אני רוצה להמשיך איתה, עם העיוורון, בסדר? בוא נמשיך איתך, כן, מה הסיפור הזה? אני רוצה עכשיו לשחרר אותך מפחד להתעבר, בסדר? אוקיי, את מפחדת להתעבר? למה? כן. שלב ראשון, אף פעם אל תאמיני לעצמך. זאת אומרת, אל תקבלי את זה שאני מפחדת להתעבר כי זה לא הגיוני שאני אהיה עיוורת. לא, לא, אין דבר כזה להאמין. כל דבר את בודקת. למה אני מפחדת להיות עיוורת? למה? זאת אומרת, למה? כן, למה? איכות החיים שלי. לא, רגע, רגע, לא, רגע, שנייה. אז את מפחדת שזה הוריד לך את איכות החיים, נכון? אז את לא מפחדת להתעבר, את מפחדת שאיכות החיים שלך תיפגם. אז קודם כל, אל תגידי, אני מפחדת להתעבר. אני מפחדת שאיכות החיים שלי תדפק. עכשיו, למה את חושבת שהיא תדפק אם תהיה עיוורת? נגיד שעכשיו עוצמי לך את העיניים ואת עיוורת. מה, איך זה שיבש לך את איכות חיים? מה, אני רוצה להבין, מה? סלע, שנייה, בואו נשלי לך. ספר להצליח בכוח המחשבה. אז אל תקרא, יהיה לך, אז יהיה לך המון זמן לחשוב, תגיעי למסקנות האלה בלי הספר. תהיה את הרצאות באינטרנט. תשמעי את הרצאות ב-MP3. קודם כל אפשר לקרוא, מה אם רוצים אפשר לקרוא כל דבר, כתב ברייל יש לך הכל. כן, אז תהיי עיוורת, נו, למה ירד לך איכות החיים? תראה, אני לא יודעת, אני... כי את רגילה, את יודעת כמה הנאות יש כשבן אדם לא שומע מוזיקה? לא, אני גם מידה מוזיקה. סתם דוגמה, ככה, אל תקנות את המוזיקה. מה יש לך במוזיקה? את יודעת כמה מוזיקה את לא שומעת בחיים שלך, יודעת שהוא... לא, לא את המוזיקה. את יודעת נגיד שהכלב הזה הוא שומע מוזיקה אחרת ממך? אז מה, ואת לא שומעת את מה שהוא שומע, אז למה זה טוב לך? כי לא, את לא את המוזיקה, לא יעזור לך. אז אני מגלה לך, תקשיבי משהו, תקשיבי משהו. בטח, בהרבה. בוודאי. גם אני יכולה להגיד את זה. המון עושר המוזיקה, אפשר לקחת לי את זה. אז אני מרחם עלייך, אני מסביר לך. תקשיבי. העושר הוא תוצאה של הפער בין הרצוי למצוי. האם אנחנו מסכימים על זה? אם אתה שומע מוזיקה, אבל אתה יכול, אם אתה עכשיו שומע מוזיקה, גם אז אתה יכול להיות בדיכאון מכך שהמוזיקה לא לטעמך. אתה יכול להיות בקונצרט הכי טוב,
ולהיות בדיכאון מזה שזה לא בדיוק איך שנראה לך, אבל ממש להיות מבואס מזה. במצב שני, אתה יכול להיות חרש ולהיות שמח. הכל השאלה עד כמה אתה מרוצה מהמצב. זאת אומרת שזה לא משנה אם אתה עיוור או לא עיוור, או אם אתה חולה או עם סרטן, השאלה אם אתה מרוצה מזה. זאת, האם זה אמת או לא אמת? מה? השאלה אם אתה רוצה את זה. אז את צריכה לפ... מה? השאלה אם אתה רוצה את זה. נכון. זה לא קשור ל... כאילו אתה אומר... קודם כל אני רוצה שהיא תבין שאל תפחדי מזה שתהיה עיוורת. תפחדי מזה שאולי לא תרצי את המציאות. זה ההגדרה. בטוח אני לא רוצה את המציאות. למה בטוח? כי אני לא יכולה לחשוב... אני אגלה לך סוד, אני אגלה לך סוד, אני אגלה לך סוד. אם ממש יהיה לך רע, תרצי את זה. ככה זה עובד בעולם. כשיש לך משהו ואין לך ברירה אחרת, אתה רוצה את זה. כל בן אדם בעולם, אם תעשה לו ממש רע, הוא בסוף ירצה את זה. ככה זה עובד בעולם. אתה תמיד רוצה כשאתה חושב שאתה יכול לשנות. אם אתה מבין שאתה לא יכול לשנות, אתה לא רוצה. אנשים נכים, שנהיו נכים, בהתחלה היה להם עוד רע, עשו סקר אחרי שנה, הם מרגישים כמו שנה קודם. אנשים שזכו בלוט, עשו סקר אחרי שנה, הם מרגישים כמו שנה קודם. זה לא משנה. אותו דבר, זה סתם עבדו עלייך, שאמרו לך, אם תסכי בלוט יהיה לך יותר טוב, זה לא נכון. כי אחרי שנה תרגיש אותו דבר. אמרו לך, אם תהיה נכה, תהיה לך רע. זה לא נכון, אחרי שנה תרגיש אותו דבר. בהכל. תכעסי מאותם דברים, תהיי מבואסת מאותם דברים, תהיי שמחה מאותם דברים, לא משנה. מידת השביעות רצון שלך במציאות היא אותו דבר. באיזושהי צורה גם להבין את המציאות, כי בעצם את מבינה שאחרי שנה שקרה לך משהו, אבל תתרגלי לזה, כבר לא תרגישי רגע. אז אני אתפשר, שזה... את לא תתפשרי, גם עכשיו את מתפשרת על זה שאין לך ראייה אבסולוטית. את יכולה לראות מה יש מאחורי הקיר? לא, גם עכשיו את מתפשרת, את אומרת טוב, אני לא יכולה לראות. זה לא מפריע לי, אבל... זה גם מפריע. אם אתה הולך בכיוון הזה, אני כן יכולה להגיד לך. אני פעם יכולתי לקרוא, עם משקפיים. עכשיו, בגלל להגיד שאני צריכה להוריד את המשקפיים, זה מאוד מאוד מפריע לי. אז זה לא... אז זה משהו שיכולתי לעשות לפני זה, ועכשיו אני לא יכולה לעשות. וזה מאוד מפריע לי, אז אתה לא יכול להגיד לי מי אחרי הקיר, כי מי אחרי הקיר גם אף פעם לא ראית. כי את לא רוצה. לא, אם אני רוצה, אני יכולה לראות מאחורי הקיר. לא, אם היית רוצה, זה לא היה... לא, אם אתה גם חיילים לדוגמה, משהו מבואסים מזה שהם לא רואים מה קורה מאחורי הקיר, הם מפתחים מצלמות מיוחדות. זה משהו שאני לא יכולה, אני יודעת שאני לא יכולה. אם היית יודעת שאת לא יכולה לראות יותר טוב, אז לא היית מבואסת מזה שאת רואה פחות טוב. מה בגדול? אוקיי. אני רוצה להביא אותך בסופו של דבר. אני רוצה להביא אותך למצב בסופו של דבר. אני רוצה להביא אותך למצב בסופו של דבר שקודם כל תביני שהבעיה היא לא במציאות. הבעיה היא בחוסר השביעות רצון שלך במציאות. נכון. ואני רוצה להביא אותך למצב שתהיה שביעת רצון במציאות. איך? על ידי הבנה. אם תשאלי את עצמך לדוגמה, קחי דבר שאת לא שבעת רצון ממנו, מה את לא מרוצה בחיים? כמעט כל דבר אני יכולה להגיד לך שאלה. קחי דבר אחד שאת הכי לא מרוצה ממנו. אני יכולה להגיד לך שאלה. זה כי משהו, לא דוגמה, משהו את לא מרוצה ממנו. מצב האי-זוגי שלי, לא מרוצה מזה. אוקיי. שאין לי זוגיות בגילי, סתם דוגמה. טוב, אוקיי, עכשיו תתרכזי. אבל אני מבטיח לך יותר מזה, שאם תלכי עד הסוף, תביני אותי בסוף, אוקיי? כאילו, תכף תתייאשי לנו. אוקיי. אבל אני אומר לך, אבל כעיקרון, מי שלך עד הסוף, יגיע לחוויה של... אני מבטיח לך שזה לא יטריד אותך, המצב האיזוגי שלך. מתחייב לך. עם מה תלכי עד הסוף, עם השאלה הבאה. זה לא מטריד אותי, אני לא שבעת רוצה. בוא נעשה הפוך. יש משהו שמטריד אותך שאת רוצה שאני אפתור לך אותו? בוא נלך על זה. כן. על זה, על אי-שביעות רצון. אני נעשה הפוך. אני מבטיח לך שאם תלכי עד הסוף עם מה שאני אגיד לך, עטיס ואת רצון מזה שאין לך זוגיות. אוקיי, אבל אתה יכול לשכנע אותי עוד שזה עדיף, אני יכולה... לא, לא, וגם אם יהיה לך זוגיות, אז גם תעטיס ואת רצון מזה, בשניהם תעטיס ואת רצון. מאוד פשוט, תשאלי את עצמך, למה אני רוצה זוגיות? כי אני רוצה משפחה. למה אני רוצה משפחה? רוצה ילדים. למה אני רוצה ילדים? לא, אל תיכנס איתי לזה. מה אמרתי לך? שאתי קצת התייאשי, לא אמרתי לך? אני רוצה המשכיות. למה את רוצה המשכיות? לא, אני לא, תקשיבי. כי אין לי תשובה, אז למה אני רוצה? תקשיבי מה אמרת. אמרת, אין לי מושג. רגע, שנייה, אני רוצה להסביר משהו. אימהות. אני רוצה, למה את רוצה אימהות? כי אני חושבת שבאנו לפה לא לאכול לשבת... למה את חושבת את זה? מי אמר שזה נכון? אולי כן. זה לא מרגיש לי ככה. אבל למה לא? זה לא מרגיש לי ככה. למה זה לא מרגיש לך ככה? אין פה תכלית.
למי אמרת צריך תכלית? למה את רוצה תכלית? כי אני רוצה תכלית, אני רוצה... למה? כי אני רוצה ממש את האנשיות שלי, את האימא, אתה יודע. למה? כי בא לי, אתה יודע. כן, כן, הכל נכון, אבל למה? למה? כן, למה? אז אני רוצה להסביר לך משהו, תעצרי פה, תעצרי פה.